הכל התחיל בעץ האחד. הכל התחיל בענפים צפופים, חוסמים קרני שמש מלעבור בעד חלון. לפעמים די בעץ אחד, כדי להסתיר את הנוף כולו. בצללים ובאפלה כבר מאסתי מזמן. הלילה אני מבקשת זריחה בחלון. זו לא שאלה רגילה של כוח, זו שאלה של כוח שאין לתאר במילים. כמה גברים נדרשים, זו השאלה, כדי להכניע עץ אחד. מרקוס. את מרקוס מצאתי בחדר הכושר. מיד כשראיתי את הגוף המוצק, ידעתי שאותו אני צריכה. הגוף לקח ממני את מספר הפלאפון, ואחרי שתי כוסות יין כבר התפסר אליי לחלוטין בסמטה צדדית. זה נמשך בדיוק 10 דקות של תמצות משולהב, היסטרי, אלים, עד שהשארתי אותו מאחוריי. לטבוע בילולות החתולים למשך שארית הלילה, כשהמשכתי בדרכי לפרנסין. בפרנסין פגשתי את מרטין. כמו בכל לילה, מרטין מנגן על גיטרה בהופעה של חצות. צלילים רבועים הרגה, תחינה, התרפסות של הנפש. אפשר לדעת מהו רק מלשמוע אותו מנגן. אמן מיוסר, ריסים ארוכים. מרטין היה טרף קל. מישל. במישל הבחנתי כשהייתי בדרכי כבר הביתה. הוא ניסה לתפוס טרמפים ליעד שהוא לא ידע להגדיר. מישל פררה מבולבל, תייר מפוזר. משכתי אותו לים כמו שדייגים מושכים דגים טועים ליבשה. בסבלנות מתקתקת. מרקוס, מרטין, מישל.
הכל ייגמר בעץ האחד. הכל ייגמר כשתזרח השמש. ועל האפלוליות השמיכה יישפך אור.